וישלח יעקב מלאכים לפניו ולעשיו אחיו ארצה שעיר שדה אדום. אומר רש"י הקדוש, וישלח יעקב מלאכים, מלאכים ממש, מלאכים ממש. מה אמר רש"י בלחד אחרנו? במדרש יש שני פירושים, יש אומרים מלאכים ממש ויש אומרים בני אדם. זאת אומרת שיש מחלוקת במדרש אם זה היה, אם אלו היו מלאכים באמת, כמו שאנחנו מבינים, במובן של מלאכים, או שאלו היו שלוחים שלו, כמו שמשה רבנו, וישלח משה מלאכים מקדש אל מלך אדום, כה אמר אחיך יעקב, לאו דווקא מלאכים, מלאכים שלוחים, אבל כאן רש"י אומר מלאכים ממש. רש"י, כמה מקומות רש"י אומר, ואני ליישב פשוטו של מקרא באתי, רש"י בכמה מקומות. החיבור של רש"י התחבר ברוח הקודש. רש"י מהשמיים הסכימה עם הפירוש של רש"י. למה מהשמיים הסכימה עם הפירוש של רש"י? כתוב שרשב"ם, הנכד של רש"י, רשב"ם אמר שהוא לא יכול לעשות פירוש על התורה. פירוש על הגמרא הוא עשה. פירוש ארוך, יש גמרא בבבא בתרא, מדף כ"ט יש שם פירוש רשב"ם. פירושים ארוכים. אבל על התורה הוא אומר, לא יכלתי לעשות. למה? מה מיוחד בזה שבפירוש של רש"י על התורה? אז ראית, הרב מרדכי אליהו עליו השלום, הוא אמר שרש"י בהרבה מקומות, רש"י לוקח פירוש אחד והוא אומר, כמו כאן למשל, וישלח יעקב מלאכים, רש"י אומר מלאכים ממש. תפתח את המדרש, תראה מחלוקת. ורש"י בכמה מקומות אומר, ואני ליישב פשוטו של מקרא באתי. רגע. מי אמר לך שזה הפירוש כמו שהמנדאמר הזה אומר? אולי הפירוש הוא כמו שהשני אומר. זה רשב"ם אומר, אני לא יכלתי לעשות. לקחת פירוש אחד, להגיד, זה הפירוש האמיתי, יש לי כאן כמה פירושים במדרש, ואני בוחר פירוש אחד, ואני אומר לך, זה הפירוש. זהו, זה פשוטו של מקרא. מי אמר לך השאלה השני, זה פשוטו של מקרא? זה מהשמיים הסכימו. רוח הקודש הופיעה בבית מדרשו של רש"י, מהשמיים הסכימו איתו, עם רש"י. רש"י כאן אומר, וישלח יעקב מלאכים, מלאכים ממש. ובאמת, פשוטו של מקרא, נשמע יותר שאלו היו מלאכים ממש. מזה שכתוב, וישובו המלאכים. כתוב וישלח יעקב, לא כתוב שהם הלכו, כמה זמן הם היו שם, דרך איפה הם באו, מיד וישובו המלאכים. זה כמו מלאכים, מלאך עושה ככה בקפיצה אחת, הולך ובא. מיד וישוב המלאכים אל יעקב לאמור, באנו אל אחיך, ואומרים לו, ותשמע, וגם הולך לקראתך, והוא רוצה להילחם בך. פשוטו של מקרא נראה יותר שאלו היו מלאכים. אז רש"י אומר, תדע לך, אלו היו מלאכים ממש, זה מלאכים. אבל אומר המהרש"ג, וישלח יעקב מלאכים לפניו אל עשיו אחיו. הגמרא אומרת במסכת עבודה זרה, מי שעושה מצווה אחת, כל העושה מצווה אחת, אז המצווה מקדמת אותו. מקדימתו והולכת לפניו, שנאמר והלך לפניך צדקך וכבוד השם יאספך. מי שעושה מצווה אחת, אז המצווה הולכת לפניו. ומי שעושה עבירה אחת, אומרת הגמרא בעבודה זרה, בורא העבירה הזאת מלפפת אותו ותפוסה בו עד שלוקחת אותו ליום הדין, השם ישמור. העבירה תפוסה בו. אומר שם המהרש"א בחידושי אגדות בעבודה זרה, מה זה העניין הזה שהמצווה הולכת לפניו? אז הוא אומר, לדוגמה, לו יצויר שבן אדם, קוראים לו, אומרים לו, תשמע, אתה יודע, שר פלוני רוצה לקדם אותך, רוצה לשים אותך מנהל הלשכה שלו, תבוא ביום זה וזה, יבוא שליח, ייקח אותך אליו. כשהוא יורד במדרגות מהבית, אז השליח יורד קודם, והוא לא חושש, אולי הבן אדם יברח פתאום, או שהוא יתחרט, הוא יישאר בבית, מה זה, הוא רוצה ללכת, מה, יש לו פה קידום בתפקיד, ודאי שהוא ילך. אז השליח של השר הולך לישון, ואחריו לוקחים את הבן אדם שרוצים להיטיב לו, רוצים לקדם אותו, כי זה ודאי שהוא יבוא אחרי זה. אבל להפך, אם אתה לוקח איזה אסיר לבית סוהר, אתה לא תגיד לו, טוב, סע אחריי, תבוא אחריי, אני נוסע. סע, עכשיו הוא לא יבוא. הוא יבוא אחר, הוא יברח. אחרי. אומר המהרש"א,
כל העושה מצווה אחת, אז הוא עושה בורא מלאך שהמצווה הולכת לפניו. מה זה לפניו? המצווה הולכת לפניו, המלאכים הולכים לפניו, והם בטוחים שהבן אדם הזה שעשה אותנו, הוא יבוא אחרינו. ודאי שהוא יבוא, הוא רוצה לבוא. הם הרי הולכים להטיב לו. יעקב אבי, אבל מי שעושה עבירה, אז מלפפת אותו העבירה. אם היא לא תהיה קשורה בו, אם היא לא תביא אותו ליום הדין, אז האדם הזה יברח, האדם לא יבוא אחרי העבירה, הוא רוצה להתפטר ממנה. אז הוא אומר, וישלח יעקב מלאכים לפניו. יעקב, איזה מלאכים הוא שלח? מלאכים שהולכים לפניו הוא שלח. אלה מלאכים ממש. מלאכים שנבראו מהמצוות שלו. מלאכים שנבראו מהמעשים הטובים שלו, את זה הוא שולח. את זה תשלח, את זה אתה יכול ללכת ולהתמודד עם עשיו. אבל תשאל אדם, מה יותר גדול ממה? מי יותר גדול, מי יותר חשוב ממה? אדם או מלאך? אנו נראה. אדם. מלאך. אדם. כשדניאל נפגש עם המלאך, השתחווה, פעם ארצה, פשוט ידיים ורגליים. מה זה, מלאך עושה ככה אחד? מעיף את הבן אדם. בן אדם נהיה סמרטוט ממנו, יהיה ככה, יכול כאימס דונג מפני אש. יהיה נמס, כמו שעבר. באמת אבל, אומר החפץ חיים, האדם הוא יותר חשוב מהמלאך. למה האדם יותר חשוב מהמלאך? הוא אומר, תדע, משל למה הדבר דומה? יש מלך שיש לו שר, שר של הטקס. זה השר שהוא אחראי להוציא ולהביא את ראשי הממשלות, את הסגנים, את הנשיאים, מעלי נשיאים, קצה הארץ, כל אחד מוציא ומביא. השר הזה, כשהוא לבוש לפני המלך, אז ודאי שהוא מגיע חתיך, מעונב, עם כפתורים יפים, הכל עומד בצד כמו שצריך, הכל טוקטק. אסור לו שיהיה איזה פספוס בלבוש שלו. ולפני המלך הוא מכניס כל איזה יהיה התרשלות בלבוש, זה ביזיון המלך. אז הוא לבוש יפה מאוד. המלך היה לו מלחמה, שהוא נלחם כמה זמן עם איזה מדינה שהייתה אויבת שלו, והיה לו את הרמטכ"ל. ביום אחד המלך זימן את הרמטכ"ל שיבוא לפניו וידווח לו מה המצב, מה המצב של הקרבות, כמה נשק וכו'. הרמטכ"ל מגיע כולו ככה עם עפר על הבגדים שלו, הבגדים שלו מלאות אז מלאות בוץ וזה, והוא מגיע ישר משדה הקרב, הוא מגיע למלך. וכשהוא מגיע למלך, המלך מחבק אותו, מנשק אותו. מה אתה מנשק אותו? תראה איך הוא מלוכלך, כולו מאובק, חודשיים לא התקלח, כולו אי אפשר לעמוד לידו. והמלך שמח בו, המלך מבין, תשמע, אתה יודע למה אני מנשק אותו? הוא נלחם בשבילי. מה, אבל אתה יודע, לפני המלך צריך לעמוד מעונבים וזה. זה סם, זה לא, לא כולם שרי הטקס. יש אחד כזה. אבל הבן אדם הזה שנלחם בשבילי, אותו אני אוהב. אני יודע, הבן אדם הזה הוא שלי. אז אומר החפץ חיים, בן אדם שנלחם בשביל הקדוש ברוך הוא, בן אדם שהוא נלחם במלחמת היצר, יש לו מלחמה אם לעשות את המצווה או לא לעשות את המצווה. אם לשמור על על התורה והמצוות או לא לשמור, יש לו מלחמות, הוא נלחם. אז הקדוש ברוך הוא אוהב את המלחמות האלו. האדם הוא יותר חשוב מאשר המלאך. שרפים עומדים ממעלו. השרפים, הם עומדים, הוא עומד. לא, נברא ככה, נברא ככה היה. וככה יהיה, אין לו שום התקדמות. אבל האדם יש לו התקדמות, האדם הוא תמיד הוא מתקדם. את זה הקדוש ברוך הוא אוהב. הקדוש ברוך הוא חביב בעיניו המלחמות שהאדם נלחם. משנה שבן אדם נופל, קם, נופל, קם. את זה הקדוש ברוך הוא רוצה. אומרים, ויאבק איש עמו, היה האבק שלהם עולה עד כיסא הכבוד. האם בן אדם אומר, תראה, אני נאבק ונופל, נאבק ונופל. נראה לך, האבק הזה עולה עד כיסא הכבוד, האבק הזה שווה וחשוב בעיני הקדוש ברוך הוא. זה טוב, הקדוש ברוך הוא אוהב את המאבקים האלו. וזה, וישלח יעקב מלאכים. כשבן אדם רוצה להיאבק עם עשיו, בן אדם רוצה להיאבק עם באח שלו, רוצה להרוג אותו, שלח לו מלאכים. שלח לו, גם אני עשיתי דברים טובים, וגם אני קיימתי תורה ומצוות. עשיו הרי בא עם כוח. יעקב אבינו, כידוע, מה שכתוב, יעקב פחד מהכיבוד אביו. עשיו כיבד את אביו ואת אמו. כל אותם השנים, יעקב לא כיבד את אביו ואת אמו. אז יעקב מפחם. וירא יעקב מאוד ויצר לו. אמנם, יגידו מה, אבל גם יעקב כיבד. הרי אבא שלו ואמא שלו אמרו לו, קום לך פדי נערם, וקח לך אישה מבית לבנה. נכון? הוא קיבל, אבל אף על פי כן, היה יכול לקצר את התהליכים, היה צריך לחזור יותר מהר.
סוף דבר שהקדוש ברוך הוא טבע ממנו, כמו שנראה כבר בפרשה הבאה, שאותם השנים שיעקב לא היה עם יצחק, אז הוא נטבע. תראו מה זה, איך הקדוש ברוך הוא מדקדק עם הצדיקים כחוט השערה. 22 שנה לקחו לו את יוסף, והתאבל על בנו ימים רבים. שם סק במותנר, היה עצוב, שכינה לא שרתה עליו. כל זה, 22, אתה לא כיבדת את ההורים שלך, גם אותך לא יכבדו. אבל זה היה הפחד של יעקב אבינו, וירא יעקב מאוד ויצר לו. אז שולח לו יעקב, אומר לו, ויהי לי שור וחמור, צאן ועבד ושפחה, וישלחה להגיד לאדוני למצוא חן בעיניך. ויהי לי שור וחמור, אומרים שיעקב אבינו התעכב, בעל התורים מביא, ואחר עד עתה, ואם תאמר, אם ככה שקיימת מצוות, בוא וילחם עמי, ואחר עד עתה. כלומר, אני צריך להתאחר עד שיעברו עתה. מה זה עתה? עין, 70 של בבל, תף, 400 של מצרים, והי אלפים, ויבוא האלף השישי שהם ימות המשיח, ואחר כך ועלו מושעים בהר ציון לשפוט את הר עשר. זה בעל התורים. אבל יש פירוש נוסף שאומרים, ואחר עד עתה. כתוב, ככה מביא המקדש מלך. המקדש מלך היה רבי שלום בוזגלו, הקדוש העליון, חיבר פירוש על הזוהר הקדוש, קרא לו מקדש מלך. אומרים איזה משהו מיוחד שהוא חלם, שנכנס לגן עדן, והיו לו מסכת שבת, והוא כתב פירושים, סיפור מעניין מאוד עם המקדש מלך. היה איש אלוקים קדוש. אז הוא אומר, הסיבה שהקדוש ברוך הוא מעריך את הגלות, אנחנו רואים שהגלות מתארכת, ויש צרות, ויש איסורים, אז הוא אומר, הסיבה שהקדוש ברוך הוא מעריך את הגלות, זה בגלל שככל שיש עוד איזה צרה, אז הקדוש ברוך הוא רוצה שחס ושלום, לא ימות משיח בן יוסף. אנחנו מתפללים, כיסא דוד עבדך מהרה בתוכה תחיל, כתוב, אריזה לומר, יתפלל על משיח בן יוסף, שלא ימות על ידי ארמילוס הרשע, ארמילוס הרשע. יש עניין שאדם יתפלל על משיח בן יוסף שלא ימות. אז כשיש עוד איזה צער ועוד איזה צרה, אז הקדוש ברוך הוא חוסך, שחס ושלום לא ימות שום, לא משיח בן יוסף ולא משיח בן דוד חס ושלום, יבוא מלך המשיח ויגאל אותנו. אז אומר לו יעקב, ויחר עד עתה, אתה יודע למה התאחרתי, למה התעכבתי? כי ויהי לי שור וחמור. אני רוצה ש... ויהי לי שור, שור זה משיח בן יוסף, שיוסף יצא, בכור שורו הדר לו. שור וחמור, צאן ועבד ושפחה. אני רוצה שכשיבוא מלך המשיח, אז עם ישראל לא יסבלו הרבה, להינצל מחבלי משיח. לכן יעקב יתעכב. אבל אומרים גם, ויהי לי שור וחמור, שור וחמור זה יששכר ויוסף. יששכר ויוסף, תדע לך, אין לך אפשרות לנצח את יעקב אבינו, בגלל שיש לי פה תורה, יש לי פה את הכוח של התורה, ויוסף, יוסף הצדיק. אם אדם שומר על הקדושה שלו, יוסף זה כנגד היסוד. אדם ששומר, אדם לומד תורה, זה לא מספיק. לומד תורה וגם ישמור על הקדושה של עצמו. אז בשני הדברים האלו, אז אדם מכניע, אדם מכניע את הכוח של עשיו הרשע. עשיו אין לו אחיזה. עשיו בא להכניע בדברים שהם ההפך מהקדושה. וישוב המלאכים על יעקב למור. באנו אל אחיך אל עשיו, וגם הולך לקראתך ו400 איש עמו. וירא יעקב מאוד ויצר לו, ויחץ את עם אשר איתו, ואת הצאן ואת הבקר, והגמלים לשני מחנות. אז כתוב מיד יעקב אבינו מכין דורון תפילה ומלחמה, מכין את עצמו. לדורון מצן, יעקב אבינו שלח, כיף גשך עשיו אחים, שלך למור, שלח את כל העדרים ואת כל הזה. לתפילה כתוב שהוא התפלל, קטונתי מכל החסדים ומכל האמת אשר עשית את עבדיך. איפה מצאנו שהוא הכין את עצמו למלחמה? איפה מלחמה נמצאת פה? יחץ. יחץ את העם אשר איתו זה מלחמה? מלחמה, פשט הדבר, שהוא נלחם. כאן זה התגוננות. אם יבוא עשיו למחנה האחד מכהו. אמר אם יבוא אחי, או בתור אחי או בתור אויב. אבל איפה כתוב שהכין את עצמו למלחמה? אותו הכין דורון, הכין... דורון הכין. איפה המחסניות? תפילה הכין. איפה המחסניות נשק? כתוב. איפה... אם יבוא למחנה אחת ויקאו. לא. מה, והוא יעמוד לו ככה? והיה מה... איפה כתוב שהכין את עצמו? הוא אומר שרק שנשאר. היה מחנה הנשאר לפלטה.
אם יבוא המחנה האחד ויקהו, כן, והיה המחנה הנשאר, עכשיו יבוא ויקה, ומחנה אחד יכתוב, אתה עמוד מולו. יכתוב. מובן מאליו פשוט. אז אם אתה, אם תיישב מהעשרים, גם מובן מאליו. למה זה כתוב? לא, כי הוא שלח. שהוא לא יהרוג אותו. פחד שהוא יהרוג. כן. וייצר לו. אז יהיה מלחמה. ויראה יעקב מאוד ויצר לו. הרי זה ברמז. כתוב, טוב. הרב לא אפשר שיעקב היה חזק. אז הוא לא צריך נשק. הוא רק ניסה את העם מצד ההגנה. מצד התקפה הוא בעצמו היה חזק מאוד. זהו, הוא מספיק לו, כנראה כל ה-400 האלו. כן. טוב, אבל איפה כתוב שהוא הכין את עצמו? הגמרא אומרת במסכת מגילה, הגמרא אומרת במסכת מגילה בדף ג' שיהושע כשהם הלכו להילחם נגד יריחו, אז בא המלאך ואמר לו ליהושע, הגלה אליו ואמר לו, אמש ביטלתם תמיד של בן הערביים והיום ביטלתם תורה, לא עסקתם בתורה. אז כתוב מיד, וילן יהושע בלילה ההוא בתוך העמק. אומרת הגמרא, מלמד שלן בעומקה של הלכה. מי שיסתכן בפסוקים, אז יראה... לפני שם פשוט יריחו? כן. כתוב שוילן יהושע בלילה הוא בתוך העמק, זה כתוב שיהושע עשה מערב. יהושע עשה מערב שם. ככה פשוט הפסוקים בספר יהושע. וילן יהושע בלילה הוא בתוך העמק. זה מערב שהם עשו. איפה כתוב? הגמרא לומדת מלמד שלן בעומקה של הלכה. הפירוש הוא... הגמרא אומרת, עומדות היו רגלינו משערייך ירושלים. מי גרם לרגלינו שיהיו עומדות במלחמה? שערי ירושלים שהיו יושבים ועוסקים בתורה. אם אדם עוסק בתורה, ידע לך, כולם יפלו כמו זבובים, כמו שהיה בזמן סנחריב. סנחריב, בזמן חזקיהו המלך. חובל עול מפני שמן. הגמרא אומרת, סנחריב בא עם 185,000 ראשי גייסות. 185,000 מפקדים, אומר רש"י שמה, הקטן שבהם מפקד על 2,000 חיילים. פעמים. הקטן שבהם אחראי על 2,000 חיילים. תכפיל, 185,000... 380 מיליון. 185,000 כפול 2,000. עדיין לא הגעת למספר, כי זה רק מינימום. אלה, הרב עובדיה היה אומר, תמיד עושים תפו אחד, מכסים את ירושלים ברוק שלהם. עושים בריחה של רוק. איפה סנחריב בכלל לא קם למלחמה, לא יצא שום דבר, התפלל, הקדוש ברוך הוא שלח את ישעיה, אומר לו ישעיה, וגנותי על העיר הזאת למעני ולמען דוד עבדי. למה? חזקיהו תקע חרב בבית המדרש. מי שיוצא מבית המדרש ידקר בחרב. אז יצא מלאך השם ויח במחנה אשור 185,000. כולם מתו, ויהי בבוקר כולם פגרים מתים. מתו. איך? ככה זה מלאך אחד, ככה, הקדוש ברוך הוא הרג אותם, חיסל אותם. אז בלי התורה, בלי שיעסקו בתורה, אי אפשר שינצחו במלחמה. ואת זה יהושע ידע. יהושע, תדע לך, אם יהושע לן הלך ללון שם, עשה מערב, הוא לן בעומקה של הלכה לפני כן. לא ייתכן שהוא הלך למלחמה לפני שהוא הלך ועסק בתורה. כי הוא יודע שהכוח זה רק מה שהוא ישב ועוסק בתורה. כאן אצלנו כתוב, וילן שם בלילה ההוא. מה רצו להגיד לי כאן? וילן שם בלילה ההוא. יעקב אבינו ישן, תודה רבה. ואולי תכתוב גם שאמר ברכת המפיל, וקרא קריאת שמע, זה וילן שם. וילן שם בלילה ההוא מלמד שלן בעומקה של הלכה. וזה ההכנה למלחמה האמיתית. מי שרוצה להכין את עצמו למלחמה האמיתית, שב תעסוק בתורה. תעסוק בתורה, הקדוש ברוך הוא יפיל לך אותם, אל תדאג. זה וילן שם בלילה ההוא. המדרש אומר, פסוק. שהמדרש אומר, אם המדרש לא היה אומר, אנחנו לא היינו אומרים אותו. יעקב אומר, המדרש מחזיק באוזני כלב, מתעבר על ריב, לא, לא. אומר המדרש, משל, למה הדבר דומה? אדם הולך, הולך ברחוב, רואה מהעבר השני איזה כלב ענק בגודל של חמור. ובכלב אז, טוב, אם הוא הולך בצד השני של הכביש, ומשתדל לא להסתכל עליו, ויגיד 101 פעם, לא יודע כמה, לכל בני ישראל אחרת כלב לשונו,
תתפלל, הדברים וזה יעזור לך, והכלב לא יבוא ינשוך אותך. אבל הבן אדם הזה משעמם לו, הולך שם, מושך לו באוזניים, מנענע אותו, ופתאום הכלב מתנער, הוא מתחיל לצעוק, אוי, הצילו, שמה עשית את השטות הזאת? מה אתה בכלל הולך מושך לו באוזניים? מושך באוזני כלב, מתעבר על ריב לא לא, אומר המדרש, זה יעקב אבינו, אתה בא, חוזר מחזרה לארץ ישראל, של מה אתה צריך להעיר את הדוב מריבצו? מה אתה שולח את עשיו? מה אתה שולח את השליחים שלך לעשיו? בשביל מה? תן לו שימשיך להיות רדום. ככה אומר המדרש. משל שני אומר המדרש, ותכף נבין מה הולך פה. אומר המדרש משל לאדם שהיה הולך במדבר. ראה שם, והוא יודע שבמדבר הזה היה איזה אחד שודד מסוכן, שמי שעובר במדבר הזה, השודד גם מתנפל עליו ורג אותו. הוא הולך במדבר, טוב, לא הייתה לו ברירה, היה צריך לנסוע לצורך פרנסתו, הולך במדבר, רואה בן אדם ישן. אומר, וואי, מסכן הבן אדם הזה, כנראה היה עייף מאוד, נרדם. הצלת נפשות. אומנם כל רגע שאני פה, זה סכנת נפשות, כי השודד יכול להגיע, אבל אני איך יעיר אותו. יאללה, אנו, קום. זה מסוכן, יש פה שודד. טוב, תעזוב אותי עכשיו, אני עייף. קום, כדאי לך, תעזוב, זה מסוכן. עזוב, עכשיו אוף, אין לי כוח. קום! הוא קם, הוציא לו סכין, אמר לו, אדוני, השודד שדיברת עליו זה אני. אומר המדרש, יעקב, הנה זה מה שהוא עשה. בשביל מה אתה צריך להעיר את הדוב הזה, את עשיו? מה אתה צריך להעיר אותו? בשביל מה אתה שולח מלאכים? השאלה נשאלת, אם יעקב אבינו רק היה שולח מלאכים, והמלאכים לא היו באים, או שהמלאכים היו באים, אומרים ליעקב, אדוני, אתה יודע, עשיו רק שמע שאתה בא, הוא התעורר. אז הייתי מבין את המשל. הייתי מבין, טוב, זה באמת מושך באוזני כלב. אבל כאן, מה המלאכים אומרים? המלאכים אומרים, בא למלאכיך לעשיו, וגם הלך לקראתך ל-490. אז מה אתה קורא לי שאני מתעבר על ריב לא לי? הפוך, אני שולח, כי אני רוצה לשלוח, להגן על עצמי, לראות מה קורה, אני רוצה לבדוק מה הולך פה. אתה קורא לזה מתעבר על ריב לא לא? אתה קורא לזה, הוא מעיר את הדוב מריבצו? תראו שהוא, זה נכון. יעקב אבינו, כשהוא שולח, עשיו מגיע, הכל טוב ויפה. תדע לך, עשיו הוא כמו כלב, שכשהוא היה בא לידך, לכל היותר היה נובח. כלום הוא לא היה עושה לך. אם אתה לא היית שולח לו, לא דורון, ולא תפילה, ולא כלום, ואתה היית יושב וממשיך לעסוק בתורה, כל זמן שהכל כל יעקב, הוא לא היה יכול לעשות לך כלום. שום דבר, הוא סך הכל היה בא ועושה, ואחר כך הכל היה יורד, וזהו, הוא היה ממשיך. אבל אתה הערת אותו, אתה שלחת לו שליחים, אתה שלחת לו כה, אמר אחיך יעקב, לבנגרתי, והחרד עתה, אז וכו'. אדוני, אתה הערת אותו. וזה צריך לדעת. אדם שיושב ועוסק בתורה, מקבל עליו עצמו, מקבל עליו עול תורה, מעבירים ממנו עול מלכות ועול דרך ארץ. מי שמקבל על עצמו עול תורה, מי שמקבל על עצמו עוד חיזוק, ומקבל על עצמו עוד משהו, לבוא ולשמוע, לבוא ולהתחזק בעוד איזה דבר, תדע לך. זה יסתדר, הקדוש ברוך הוא יסדר לך דברים. אחרי שיעקב מגיע, כתוב ש... וישא את עיניו, האדון עשיו, וישא את עיניו. וירא את הנשים ואת הילדים, ויאמר מי אלה לך? ויאמר, הילדים אשר חנן אלוהים את עבדיך. כתוב שיעקב אבינו שם קודם כל את השפחות, אחר כך את לאה וילדיה, ואחר כך את רחל. והוא עבר לפניהם, עשיו מגיע, אומר לו, וירא את הנשים ואת הילדים. ויאמר מי אלה לך? אז הוא אומר לו, הילדים אשר חנן אלוהים את עבדיך. אבל הוא שאל אותו, מי אלה לך? זאת אומרת, שהוא הסתכל, הוא ראה גם את הנשים וגם את הילדים. אז עשיו שואל אותו, מי אלה לך? תגיד לו, אלה נשותיי ואלה בניי. יעקב אומר לו, הילדים, אשר חנן אלוהים את עבדיך. למה אנחנו לא רק על הילדים? הילדים, אומר רבן איש חי, הילדים, שם לו חמסה. היי, הילדים. אבל למה אמר לו רק הילדים? ומה עם הנשים? אז פירוש אחד, יעקב רצה לצחוק עליו.
אומר לו, יעקב, בטח אתה עשר צדיק, אתה לא מסתכל על נשים. אז התכוונת לשאול רק על הילדים. זה הילדים אשר חנן אלוקים את עבדיך. אתה... אני לא חושד בך שאתה לא שומר על העיניים שלך. יעקב אבינו אבל אמר לו עוד משהו. יעקב אבינו אמר לו, אתה שואל על האנשים, מי אלה לך? כאילו, איך לקחת גם את רחל וגם את לאה? הרי אחת צריכה להיות שלי. אומר לו, תדע לך. הילדים, תראה אשר חנן אלוקים את עבדיך. הקדוש ברוך הוא לא עושה נס לשקרנים. מי ששקרן, מי שעושה משהו ברמאות, הקדוש ברוך הוא לא עושה לו נס. והאימהות היו עקרות. ותראה הילדים אשר חנן אלוקים את עבדיך, תראה איך שנולדו לי ילדים. אם נולדו ילדים, סימן שהם מגיעים לבדים. ויוסף כתוב שהאבא עמד לפני אמא שלו. למה עמד לפני אמא שלו? נותן עיניו באמו. שלא ייתן עיניו באמו. למה ייתן עיניו באמו? הוא היחיד לכל השבטים. בגלל זה זכה לברכה ש... זה פשוט. למה ייתן עיניו באמו? בוא תשמע, הזמן קצר. יעקב זכה בבכורה, הוא הבכור, רחל שאת לי עצב. כתוב שרש"י מביא בפרשת ויצא, שרחל כשאמרה, רחל אמרה ליעקב, אבל לבנים, אמא היא מתה אנוכי. למה? כי רחל ראתה שהיא עקרה. אומר רש"י שמה, האדמון זה עשיו, כשהוא ראה שרחל אין לה ילדים, אמר אני אקח אותה לאישה. למה רצה לקחת אותה לאישה? הוא אמר, תראה, אברהם, כשנולדו לו ילדים, נולד לו יצחק. יצחק, כשנולדו לו ילדים, נולד יעקב ועשיו. עכשיו, יעקב התחתן עם לאה, כל הילדים שלו צדיקים. מי נשאר? רחל, יכול להיות שיצא ממנה בן רשע, אבל הוא ראה שהיא עקרה. אמר, ודאי שזה, צדיק לא יצא. כי כבר כל הילדים הצדיקים יצאו מאליה. או שיצא בן רשע, או שלא יצא כלום. אז ניקח את רחל. בא יוסף ואומר לו, תראה, אני נולדתי מרחל. אז ממה נפשך? היא כבר יש לה ילדים. והיא יולדת ילדים צדיקים. לא משתלם לך להתחתן איתה, שילדו את צדיקים. אתה לא מחפש שיהיו ילדים צדיקים. עזוב. בא ליוסף ועמד לידה. כתוב שיעקב אבינו, כשהוא שלח, אחרי שיעקב מדבר עם עשיו, אז יעקב אומר לו, יעבור נא אדוני לפני עבדו, ואני את נעלה לאיתי לרגל המלאכה אשר לפניי ולרגל הילדים עד אשר אבוא אל אדוני שעירה. הוא לא בא לשעיר, זה סתם צחק עליו. עד אשר אבוא אל אדוני שעירה לעתיד לבוא, בזמן המשיח ועלו משעים בארץ ציון לשפוט את הר עשיו. הפרשת דרכים, המשנה למלך, פירוש מתוק מדבש. כתוב שבגלות מצרים קושי השעבוד השלים למניין. היו צריכים להיות 400 שנה. אבל קושי השעבוד השלים את המניין, וגם הריבוי של הילדים. היו צריכים להיות ילדים, מספר ילדים רגיל, אבל היה הרבה ילדים, אז זה התקצר, התקצר הזמן, מספיק להיות ב-210 שנה. כי הרבה עכשיו, הרבה משתעבדים, לא צריכים להשתעבד כל כך הרבה. אז כאילו הכניסו הרבה דורות בדור אחד. הוא אומר, גם לעתיד לבוא, גם לעתיד לבוא, כתוב בפסוק, הקטון יהיה לאלף, והצעיר לגוי עצום. אני השם בעיתה אחישנה. אומר, הקטון יהיה לאלף והצעיר לגוי עצום, אז הם יהיו הרבה, ואז אני השם בעיתה אחישנה. אני אוכל להחיש את הגאולה. אומר, זה מה שכתוב. יעבור נא אדוני לפני עבדו. עשיו, אתה מתחיל את המלוכה. תיכנס אתה, תתחיל את האלף השלישי, האלף הרביעי. אנחנו האחרונים. ואני את נעלה לאיתי. אבל אתה יודע במה זה תלוי? לרגל המלאכה אשר לפניי, זה תלוי בכמות של הצרות. ככל שיש עוד קושי בצרות, יש עוד צרה, רבה צררוני, אז מתקצר הזמן, לרגל המלאכה אשר לפניי, ולרגל הילדים, אם יש הרבה ילדים, אז מתקצר הזמן של הגלות. ועד אשר אבוא אל אדוני שעירה, ועלו רשעים בהר ציון, לשפוט את הר עשיו, במהרה בימינו אני. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. ויחמד בבקשה אומר, צא הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. תקרא אחר בעולם, תקרא מצוות שנאמר, אדוני חפש.